את הווייפ שלי? וייפ? ממתי יש לך וייפ? מה זה השאלות האלה? השוטר? שוטר? תרגיע את הדיבור שלך, אליאור, אני אחיך הגדול, תכבד. אח שלי, אני מכבד רק את אלוהים, ועוד מילה אחת אתה נכנסיתי לבעיה קטלנית. אבל מה אתה יכול לעשות לי? לא הבנתי. בשנייה אני קורא לכל החבורה שלי, יבואו לטפל בך. איזה חבורה? אין לך חברים בכלל. תתפלא, הפקח היום קיבלו אותי לחבורת הינשופים בבית ספר. חבורת הינשופים? מי אתם בחבורה? 10 ינשופים, לכל אחד יש את התפקיד הסודי שלו. וואלה, ומה התפקיד שלך ינשוף? כל בחורה שרוצה להתקבל לחבורת הינשופים, אני בוחר אם לקבל אותה. וואלה, ואיך אתה מחליט אם לקבל אותה? תוכל לעמוד בכל הקרטונים. אומרים קריטריונים, אליאור, מה קרה יום אחד בחבורת הינשופים ושכחת לדבר? בוא נה אליאור, דבר יפה שלא יקרא ללידור הינשוף. לידור, איתו אתה מתחבר, שכחת מה הוא עשה השנה שעברה? לידור הוא ינשוף אמיתי, כל מה שהוא עשה לי אני מוחה לו, הבנת? וואלה, אתה ינשוף אמיתי אתה. איסלאם כפרה, עכשיו אתה יודע איפה הווייפ או לא, בקיצור. אצלי ואתה לא מקבל אותו, כיף? אליאור, אל תשגע אותי, אני אקנוס אותך. תקנוס אותי, אני רוצה לראות. אליאור, אני אומר לך, תיזהר, אני ינשוף מסוכן. אתה מסוכן, אתה נושא חפו אתה. כן, אתה יודע שמכנים אותי בחבורה ינשוף מבט כפו? ינשוף מבט כפו? למה? כי אני יכול במבט אחד לגרום לך לקפוא ממני מפחד. טוב, ינשוף מבט כפו, עכשיו אני קורא לאבא, הוא יבוא לטפל בך. אתה יכול לקרוא לאבא, גם אותו אני אקנוס. ליאור, מה שמעתי, אתה עושה בעיות. אבא, אני לא ילד שלך כמו אתמול, אני בחבורת הינשופים, אני מסוכן, כדאי לך להיזהר. מה זה? מה הוא אומר? הוא אומר שהוא וחברים שלו הקינו כן של ינשופים, כל ינשוף התפקיד הסודי שלו. בואנה, אבא, שלח את הילד שלך לעבוד כמלשין. ליאור, אם אתה תתחיל לדבר יפה, אתה לא תראה אותי חברים, הבנת? אבא, אני ינשוף מבט כפו, כדאי לך להיזהר. תגיד לי, גם אני יכול להיות ינשוף? כן, בטח שאתה יכול, אבל אתה צריך לעמוד בקרטונים. מה, אתה צוחק עליי? אליאור, מהיום אין חברים. אבא, אתה מאלץ אותי להשתמש במבט, תיזהר ממני, אתה תקפא מפחד. תקפיא אותי, אני רוצה לראות, תקפיא אותי. כן? זה קורניה פה? יו, קפאתי. זה אבא, מה הוא הקפיא אותך? אמרתי לך, עכשיו תורך. זה אבא, איך להתעוררת? אתה אמור להיות קפוא במשך 5 דקות. בוא לפה, בוא. תיזהר ממני, נקרא ללידור מבט חודר.